פסח, כשר, שמח וכשר. על פסח אני רוצה להגיד משהו מאוד חזק. שמעתי פעם מהרבי מספינקה, כי שולחו בנחו מוכור לאימו ירמזויס. מה זה המוכור הזה? אז כולנו יודעים שמה זה מוכור בדורות הבאים. הרבי מספינקה אמר, אחד הרבי מספינקה, הוא אמר, כי שולחו בנחו מוכור, מה זה מוכור? זה נקרא למוכרת הפסח. יש כאלה מגיעים ליל הסדר, הם שוכחים את העיקר, מגיעים ליל הסדר, עם הראש שלהם בקזייס, קזייסים, הם עסוקים בכל החומרס, וזה חשוב. זה חשוב לשמור על חמץ, חשוב לשמור על אלה שמקפידים בשרויה, אלה שמקפידים מצות כאלה, אבל, הרבה יותר חשוב את הדוירייסה, שזה העיקר, שוכחים את העיקר, את הוויגנטו לוינחו. הם באים לילד, את העיקר, ואז משגעים את הילד, נו, תגיד, נו, מה למדת, מה אתה לא יודע? נו, תגיד, תעשה טובה, תעשה מצווה. הילד מרגיש שעושה טובה, כדי להגיב וויגנטו לוינחו. אומר עכשיו הרב מספינקה, כי שולחו בנחו מוכור, מגיע ליל הסדר, אבא מתחנן לילד, תגיד, הרי רוצה לקיים את העיקר, את הוויגנטו לוינחו, תגיד, בבקשה. והילד כל כך נהנה מעצומת לב הזה, לא בא לו להגיד, הוא נהנה מעצומת לב, תתחנן אליי, בוא תדבר, עכשיו אתה צריך אותי, אה? כל השנה אני צריך אותך, אין לך זמן, אתה עסוק שבת בלילה, אתה מגיע, אתה נרדם על השולחן, אתה עסוק מכל השבוע, אה? פתאום עכשיו אתה צריך אותי, תודה רבה, תמשיך, תשגע אותי, אני אוהב את החיזור הזה, מצוין, תמשיך לחזר אחריי, תשגע אותי, תבקש ממני. פתאום, באותו לילה של ליל הסדר, אבא מתחנן אליו, הילד נהנה מכל הדבר הזה, איזה יחס, פתאום אבא לחוץ, מעניין אותו לדעת, מה למדתי, מה אני עושה? אבל כי שולחו בנחו מוכור אחרי פסח, מגיע שבת אחרי פסח, אבא שוב נרדם על השולחן. מה זויס? היה כל כך נחמד שבוע שעבר, מה קרה? כל כך התחננת אליי, מה קרה פתאום שאין את היחס הזה? אך, כולם מכירים את השאלה הזאת, לא? מתי גמרתם את הסדר? תגידו לי, זה מה שמעניין אותנו? מתי גמרת את הסדר? הרי זה לא משנה. כל אחד גומר לפי מתי שהוא מתחיל. זה ידוע. ולכן אני אומר, כי שולחו בנחו מוכור, בואו ניקח את העיקר של ליל הסדר. העיקר הרי שהילדים ייהנו, שישאלו, וכאן הבן שואל, כמו שצדיקים היו נוהגים לגרום לילדים לשאול, לשנות דברים כדי שהילד ישאל, לגרום להם כי זה הזמן שלהם. כן, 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 הזמן של הילדים, הפסקת פיג'מות, כן, בואו ניתן להם את העיקר שהם ייהנו, נכין טוב לעצמנו, כי שולחו בנחו מוכור, שהוא לא יצטרך לשאול אותנו מחר, מה זאת? תודה רבה, פרי לכם, כושר פסח.